אולי שחקנית הכדורסל הישראלית הגדולה ביותר של כל הזמנים, אז באמצע שנות ה-90 היא פרשה אחרי 20 שנה של משחקים, והיום בגיל, אני אומרת, 45. היא חוזרת למשחק, למגרש, במדי הפועל מטה יהודה. בוקר טוב לך. בוקר טוב לכם. את פשוט ממשיכה לשבור שיאים כנראה. זה העניין, לא? מי ששברה שיאים בהתחלה, זה עניין של אופי. יש בזה משהו, חלק מהאתגר האישי לראות אם עדיין השערים עומדים ואפשר לקלוע סלים, לקחת ריבאונדים, דברים כאלה של ספורט. בסך הכל יכולתי להמשיך את הכושר הגופני שלי בריצה ושחייה, אבל לשחות מקיר לקיר זה די ככה. האתגר עשה לך את זה? אז כן. ספורט, אני 17 אליפויות, נכון? קריירה באירופה, פרסים, גביעים, יש לך ארון, אני מניחה, מיוחד בבית, רק בשביל... רק לאחרונה סידרתי אותו. רק לאחרונה. אז למה פרשת בעצם? ראשית פרשתי בגיל 34, וזו הייתה נקודה של גם עייפות מנטלית וגם באיזשהו מקום להקים משפחה. יש לי שתי בנות מקסימות, אחת בת 5 מיטב, וסי בת 10. סליחה, למה אפשר לשחק כדורסל וללדת? אפשר לעשות את זה, אבל מכיוון שמשכתי את זה עד גיל 34, החזרה כבר תהיה קשה, ואני חייבת להיות טובה, והכי טובה. וזה ברור מטבע הדברים, שלעשות ילדים צריך גם לגדל אותם, וליהנות מהם ולא לחזור שוב לאחורה. רגע, מאז שפרשת, מה עשית? מאז שפרשתי אימנתי. כן. אחר כך עסקתי בבנקאות. בכלל בזמן. לצערו של מני גם פרשתי מהבנק. ומתי גם להחלטה לחזור לשחק? איך זה התקבל, כמובן. בעיקרון תמיד עשיתי ספורט. העניין של לשחק במסגרת שהיא מחייבת עם משחקים, אז זה ממש לפני 3 חודשים, כשעברתי גם דירה והחלטנו לפתח כדורסל באזור מטה יהודה, ביחד עם המנהל הרצל חובב, אז פשוט עשיתי את כל השילוב, למשוך יותר שחקניות. סליחה על הבורות, אני בדיוק, התקלקלה לי הטלוויזיה כשדרו המשחקים של הקבוצה הזאת. באמת? מי זה הפועל מטה יהודה? זו קבוצה חדשה. קודם כל, מצוין שאתה עוקב, זו באמת קבוצה חדשה. זה לא הייתי, כן. אני NBA לא מפסיד אף משחק, אגב, ביורופיק. ולא ראיתי אף פעם את הפועל מטה יהודה. הנה לך קבוצה חדשה, ואנחנו מפתחים, ואני מקווה שבעוד כמה שנים, אתה גם תראה אותה בשידורים, ישירים בטלוויזיה. עכשיו, ענת, באמת בלי ציניות. מה ההבדל בין, אוקיי, בבריכה זה משמם לשחות, כמו שאמרת, קיר לקיר. לא לזה תשחק עם החבר'ה ביום שישי אחרי הצהריים. לעומת תיכנס לקבוצה בהפועל מטה יהודה. אוקיי, הקבוצה היא בליגה השלישית, זה לא הליגה הראשונה, כמו שאתם יודעים. בינתיים אנחנו עושות חיים. ניצחנו את ראשון, איזה 50 הפרש, ניצחנו את מכבי שוהם. כמה את קלטת? יש לנו בסביבות ה-38-40 נקודות. אז זה נשאר, היד הרכה. היד הרכה, ובסך הכל גם זה ליגה נמוכה. להגיד לך, אם תשאל אותי, את יכולה לשחק עכשיו בליגת על? אז ראיתי את המשחקים שלהם, משחקים מאוד מהירים. פשוט הם נעות בצורה, ויש אבזרות מאמריקה, מה-WNBA, השחקניות הכי טובות. אולי אני יכולה למשוך רבע, מקסימום חצי. כי הכושר הוא מה שהם... לא, גם קצב המשחק, המסירה יותר מהירה, הכל יום מהיר, את צריכה לחזור מהר להגנה. לא דומה מה שהיה אז בשלום. בכל זאת שאת מתבגרת, הקצב קצת יותר איטי מטבע הדברים. אבל להגיד לך שאני מסוגלת אולי לעשות איזה רבע בליגת על, בטוח שכן. הבנות באות למשחקים? הבנות עדיין לא הגיעו, המשחקים נורא מאוחרים, ב-8:30 בערב בקיבוץ צורעה. ואנחנו מחכים שלפחות אנשי הקיבוץ יצאו לבוא לראות. משום המועצה לשלום הילד לא נותן לילדות לצאת מאוחר מהבית. לא, אמרו שהגיע הזמן שנשמור על הילדים שלו כשאימא הולכת לשחק כדורסל. כן, זה צריך לומר שהאבא הוא דוקטור יצחק קדמן. יש לי שאלה לך, מני. כן. מה קורה, מדוע אין יין זינפנדל? הבנתי שאתה מומחה ליינו. למה? מה עם זינפנדל? לא מתחיל לך למצוא אותו בחנויות. כי זה זן שהגיע ארצה מקליפורניה, והוא לא כל כך נפוץ, ועושים אותו בכמויות מאוד מאוד קטנות. אבל דווקא במקום... הוא היה הכי טוב שאני... הוא מאוד מצליח במקום שבו את משחקת, בערי יהודה. אוקיי. תן לך טוב. זה אחר. הרבה בהצלחה. תודה אפרת, תודה מיני. אין מה לדבר. בהצלחה. זה פשוט משהו שהוא...